ברוכים הבאים למגזין קשרי הקהילה של מכתשים מגן. והפעם, מבט מיוחד על הקשר שלנו עם האקדמיה בישראל. במסגרת פועלנו למען הקהילה, אנו מתמקדים בקידום החינוך בישראל. בתוך כך הוחלט להעמיק את הקשר של החברה עם המוסדות האקדמיים המובילים בישראל, ולחבר גם את הפעילות הקהילתית לתחומי הליבה שלנו, קרי קידום לימודי הכימיה והחקלאות. זאת מתוך תקווה לפתח התודעה האקדמית שתחשף לעולמות התוכן שלנו ואף תוכל להשתלב בעתיד בחברה. במגזין שלפניכם נתאר חלק מהפעילויות שיזמנו ולקחנו בהן חלק בשנה החולפת. תוכנית מרי קירי. בחודש יוני הושק מסלול מנהיגות מדעית ייחודי לתלמידי תיכון מצטיינים בנגב, שבמסגרתו 47 תלמידים העולים לכיתה י' מהיישובים באר שבע, דימונה, קריית גת ועומר, ילמדו במשך 3 שנים כימיה לתואר ראשון באוניברסיטת בן גוריון. גם נערים, נערות, שעכשיו מתחילים את דרכם, אני בהחלט רואה אותם משתלבים במערכות של המפעלים. תוכנית ארכימדס. התוכנית מתקיימת זו השנה השביעית, ובמסגרתה לומדים תלמידי תיכון מצטיינים לתואר ראשון בכימיה בטכניון בחיפה. דיקן הפקולטה לכימיה בטכניון, פרופסור אלון הופמן, מסר כי מאז שהחל הפרויקט, המשיכו 8 מתלמידיו ללמוד כימיה באקדמיה לאחר שירותם הצבאי, ורבים מבוגריו זכו במדליות באולימפיאדה הבינלאומית לכימיה. ללא ספק, הצלחה. מלגות תאומים על שם אליהו תאומים, זיכרונו לברכה. מכתשים אגן מעניקה מדי שנה 2 מלגות על שם אליהו תאומים ממייסדי אגן. לזכרו הוענקו השנה מלגות לסטודנטים המצטיינים גל דבורקין ויפעת זיו בפקולטה לחקלאות ברחובות של האוניברסיטה העברית. מלגות דוקטורנטים. דוקטור אלעד שבתאי, מנהל המחקר והפיתוח של מכתשים אגן, מוביל נדבך משמעותי בחיזוק הקשר עם האקדמיה. במסגרת זו הוענקו 3 מלגות לדוקטורנטים לכימיה, המקיימים מחקרים בתחומים הקשורים לפיתוחים של הקבוצה. קרן אייסף. מכתשים אגן העניקה 2 מלגות בתוכנית הדוקטורט של קרן אייסף, המסייעת לסטודנטים מצטיינים ממשפחות מעוטות יכולת כלכלית. מרו גטה הוא אחד מהסטודנטים שזכו במלגה. מרו, בן למשפחה בת 11 נפשות, עלה ארצה מאתיופיה, התגייס לצה"ל, ולאחר שסיים את שירותו כקצין לוחם, התקבל ללימודי רפואה. שירין אלחיה גולדמן היא הסטודנטית השנייה שזכתה במלגה. אייסף מאוד עוזרת לי, וגם מפעל מכתשים, לשים את הדאגות הכלכליות בצד ולהתרכז אך ורק בלימודים. שיתופי פעולה עם אוניברסיטת בן גוריון. למכתשים אגן מספר שיתופי פעולה עם אוניברסיטת בן גוריון. אחד מהם הוא קורס בנושא כימיה תעשייתית, שמלמד הכימאי הראשי של החברה, דוקטור מיכאל גרברני. מנכ"ל מכתשים, דוד בן סימון, ומנהל משאבי האנוש של מכתשים, יעקב קורסיה, העניקו בחודש יוני מלגות ל6 סטודנטים במחלקה להנדסה כימית, ועוד 10 מלגות לסטודנטים מצטיינים במחלקה לכימיה. יום עיון בנושא כימיה. על מנת לעודד תלמידי תיכון בעיר אשדוד להרחיב את לימודיהם במקצוע הכימיה, נערך יום עיון בנושא בבית הספר התיכון מקיף א' באשדוד, במסגרתו הציעו צבי מנור, מנכ"ל אגן, וצוות כימאים בראשות דוקטור אלעד שבתאי, הצצה לעולם הכימיה בחיינו בפני תלמידי התיכון. קצרה היריעה מלספר על כל פעילויותינו, ולכן נסיים כאן להפעם. להתראות במהדורה הבאה של מגזין קשרי הקהילה של מכתשים אגן.